בשלב מסוים אנחנו מגיעים לבארי. וכבר בצומת אתה רואה שם שברי מכוניות ואזור קרב. כדי לתאר לך את הסיטואציה, אתה יושב בקיבוץ בתוך מדינת ישראל, שאני מטייל שם בשבתות עם הילדים באופניים. אתה כל דקה יורד עליך טיל, כל דקה. פתאום אתה רואה טיל ממסוק שיורה לתוך הקיבוץ. אתה אומר, לא הבנתי. מסוק צהלי יורה לתוך קיבוץ ישראלי, ואז אתה רואה טנק נוסע ברחובות הקיבוץ, מצודד התותח ויורה לפגז לתוך בית. אז דברים שאתה לא מצליח להבין, ואז פתאום אתה קולט בצד ימין מאות אנשים מהקיבוץ. ואנשים, ילדים על הידיים, בלי נעליים, אנשים שברחו. התחושה שלי הייתה שהגענו כמו חייל אמריקאי שמגיע ב-15 לאפריל 1945 לברגן בלזן. מין פליטות כזאת. באיזה שלב מאוד מהיר אמרנו, רגע, מישהו צריך להוציא את ה... חבר'ה, אני פה, כי זה לא הגיוני. כי נופלים טילים וכיורים. אזור מלחמה. עכשיו, בסוף הם יצאו מהגיהנום הזה בתוך הקיבוץ, ומה, יחטפו טיל בכניסה לקיבוץ? כי מה? כי מחכים למי? זה לא היה נראה לנו הגיוני בתור הורים לילדים. אז פשוט העמדנו את כל הרכבים של היחידה. פשוט התחלנו ביוזמה להעמיס את האנשים כמה שאפשר לדחוס אותם ברכבים, ולנסוע איתם לאן שהוא מחוץ לאזור הלחימה. There you have it. We should be verifying, checking, not believing straight away anything that comes from the Israeli government, their spokespeople. They have been proven to be liars, exposed on video. And Allah says in the Quran, O you who believe, if a fasiq, a liar, evil person, comes to you with any news, verify it, lest you should harm people in ignorance and afterwards you become regretful for what you have done.